תן לי גמל, אני אהפוך אותו לג'ירפה. אני יכול למכור כל אחד הרי. שיניתי לכם את החיים. אני יודע מה אני עושה, תאמין לי. מי גאון? מי גאון? Shake it like you want it all. קיסריה אקספרס, ראשון ושני, 8:15, בהוט 3, בהוט VOD וגם בהוט פליי. הוט, הבית של היצירה הישראלית.